תופעה שחוזרת על עצמה. בכל פעם שעם ישראל את צרה אל יעקב וממנה יבשע, בכל את צרה שלצערנו סובבת וחוזרת עלינו, התופעה חוזרת על עצמה, שהעם מלא נחישות, מלא נכונות והקרבה, מסירות נפש, ובעיקר מלא ביטחון, מלא תחושה שבידינו הדבר לנצח את האויבים, שהקדוש ברוך הולך איתנו, אנחנו ננצח בעזרת השם. החייל הפשוט בשטח מקרין אין סוף אמונה. רואים שהוא יודע שהשם איתו. אבל המנהיגים, לצערנו, היינו שהשם הפקיד בידם את האחריות לקבל את ההחלטות עבור הציבור. אז פעם אחרי פעם מתגלים בהפך האמונה, הפך הביטחון. למה זה הדבר הזה? כתוב בחז"ל שיש דברים שחוזרים עליהם מערכי המלחמה. אחד הדברים שכתובים זה שכל מי שיש עבירה בידו, כל מי שירא מחטאים שבידו, מחזירים אותו מערכי המלחמה. שאם עכשיו יוצאים לקרב, הפשט הוא שיש איזה חייל שיש לו עבירות, והוא פוחד מהעבירות האלה, ושהוא עכשיו פוחד לצאת לקרב, שאין לו זכויות מספיק לנצח בקרב, אז על הפחד הזה מחזירים אותו, שיחזור הביתה, ילך וישוב לביתו. אפשר לדייק מה הכוונה בזה. מה, כל החיילים כולם היו צדיקים גמורים, אף אחד לא היה לו עבירה. חז"ל אומרים שאפילו אם מישהו דיבר סך שיחה בטלה בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אז זה כבר עבירה שאפשר לחזור אליה במלחמה. אז זה היה כל החיילים של דוד המלך. כולם לא סחו בין תפילין של יד לתפילין של ראש. קשה לצייר שכל החיילים היו כאלה צדיקים גמורים. לא נראה שזה בדרך הטבע לבנות כזה צבא. אז מה הפשט שמחזירים מהמלחמה כל מי שיש לו עבירה הכי קטנה? אפשר להתבונן שלא הכוונה שמי שיש לו עבירות צריך לחזור. זה גם לא הלשון, מה חז"ל אומרים? שמחזירים מהקרב מי שירא מהעבירות שבידו. לא מי שיש לו עבירות, רק מי שירא מהם. יש אדם שהוא פוחד בגלל העבירות שלו. מי פוחד בגלל העבירות שלו? מי שפוחד בגלל שהוא יודע שהוא לא בסדר, זה רק אחד שמדמיין שכוחי ועוצם ידי עשו את החיל הזה. אחד שמדמיין שהזכויות שלו הם מה שינצחו את הקרב, בזכותו. אבל מי שאין לו דמיון כזה, מי שיודע שהקדוש ברוך הוא למענך עשה, השם עושה למענו, הוא מציל את עם השם למענו. אנחנו לא צריכים זכויות, זה הכל חסד חינם מאת השם. אז הוא לא ירא מעבירות שבידו, יודע שהוא לא בסדר. הוא לא ירא מזה. הוא לא ירא מזה כי הוא מראש לא שמח על עצמו. מראש הוא שם את מבטחו בהשם. ומילא זה שהוא לא בסדר, זה לא סיבה לפחד. ואם הוא ינצח, כשהוא ינצח בקרב, אז הוא גם לא יחשוב שזה בזכותו. הוא ידע שזה הקדוש ברוך הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. כי עליו הוא שמח מראש. אבל מי שחושב שהדבר בידו, בזכותו, מי שמדמיין שהוא מחזיק ביטחון ישראל, מה שרואים משם, לא רואים מכאן, וכל שאר הקשקושים, אז הוא גם מלא פחדים, מלא פחד מהאויב, מה יאמרו הגויים, מה יאמרו, מה יאמרו, מה יקרה לנו, כי הוא מדמיין שזה, והוא יודע, ידיין יש בנפשי שאין לו זכויות. שאם זה באמת תלוי בו כמו שהוא מדמיין, אז באמת יש הרבה מה לפחד. אז אחד כזה שולחים אותו הביתה מערכי המלחמה, כי הוא ירא מהעבירות שבידו. אבל ברוך השם, זה לא נכון. לא בזכותו, גם לא בזכותי ולא בזכותנו. הכל למענך עשה, הכל בחסד חינם.